תודה על ההשראה של אחותי מרים. היא באה היום, היא נתנה לי השראה. יוסי, נערה עובדת. יוסי, תראה. תאמון. תרגיש לי יוסי, תראו, לא מתחסע. יוסי! ושוב אותו ניגון. בעצם זה מתחיל עם צומי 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 צומי. ושוב אותו ניגון. ששרת לי פעם שיר ארץ. או. מתנגן בלב. מזכיר ימים משם. תביא לי את סינה רבה, חבל, הבנים שלה. שמה מול אותו הים, שהחולות היו לי בית, ואת אמרת שאני לא לבד, ואת החזקת לי את היד. אמרת ואל השמיים, אמרת שיום יבוא ועוד נשוב לשם. אמא, אמא, הייתי יכול רק להאמין ולא לשכוח, הלב לא נותן לי מרגוע, הנשמה עוד נותנת עוד כוח. אמא, אמא, הייתי יכול רק להאמין להאמין ולא לשכוח. אמרת שעוד יום יבוא ועוד נשוב לשם. לפה. זאת אומרת ל... שם. בן אדם טהור, שעם הזמן הוא כבר התרגל, הוא כבר מתאים את עצמו במציאות. שמח לשתף ממני יוסי אז. יוסי רוצה להכיר אותך. יוסי.